היי, שלום לכולם וברוכים הבאים. היום אני הולך להכין יחד איתכם את הסלט כרוב האולטימטיבי, כזה שנמכר במסעדות חנויות הפלאפל. זהו, לא נסבך את הלשון יותר מדי. ופשוט נהדר, והשגתי אותו ממסעדת אופרה שנמצאת ליד ביתי, והסכימו לתת לי את המתכון. אז אני מקווה, רק לא את היחסים, כי הם עושים בכמויות גדולות, אז אני מקווה שנמצא את האיזון הנכון. אז יש לי כאן כרוב שקצצתי, כרוב קטן, כמובן שאתם יכולים להכפיל ולשלש כמויות. אני שם בפנים כפית שטוחה מלח לימון, חצי כפית מלח ושמן בערך כף. עכשיו אנחנו נלשים את זה יחד. לא יותר מדי, לא לסמרטט את הכרוב. אולי דקה לישה, זה הכל. אפילו פחות. אם אתם מרגישים שהוא מתחיל להיות מסמורטט מדי, תפסיקו. זהו רבותיי, זה כל הקסם. עכשיו אנחנו נטעם קצת. נוציא עוד קצת שמן זית. זה אמור להיות אחרי קירור, הכרוב סופק את הטעמים, אמור להיות יותר טעים. לא רע, לא רע, אבל אני עדיין מוסיף עוד קצת מלח לימון. אז נלך על כפית וחצי. אני רוצה שהטעם הלימוני יהיה עוד יותר חזק. זהו, דעתי, עכשיו זה יהיה נהדר. אכן כן, אנחנו נחסן את זה בכלי סגור, נכניס את המקרר לכמה שעות, ואז פשוט נתענג אליו. תכינו מראש מכרוב גדול או כמה כרובים, כי זה פשוט מתכון נפלא. אבל זהו רבותיי, אם אהבתם את הסרטון הזה, תעשו לו לייק. שתפו חברים, ירשמו לערוץ, שקדי יום קוקינג, זה בחינם רק בשבילכם. ואנחנו נשתמע במתכונים הבאים. ביי ביי.